טוב, אני חושב קודם כל שזה הרבה יותר מסמלי שהמזוזה, השם הקדוש של שמו של הקדוש ברוך הוא שנמצא עליה זה שין דלת יוד, זה שומר דלתות ישראל, וזה הרבה יותר מסמלי שפה במועצה שלנו שהיא מתמודדת עם הרבה מאוד אתגרים ביטחוניים, משמעותיים, שקשורים מאוד מאוד לעבודתו של כבוד השר לביטחון לאומי מר איתמר בן גביר. אז קודם כל, אני חושב שהמזוזה הזאת שמסמלת את הביטחון, בעזרת השם שתזכה, ששמו של הקדוש ברוך הוא שנמצא במזוזה הזאת, תסייע לך אמן. בעבודה המסורה, אמן, אמן. בעבודה כל כך חשובה למען הביטחון האישי של כל תושבי מדינת ישראל, ובפרט באזור שלנו, באזור הנגב, וכפי שאנחנו תמיד אומרים, אמרו לנו ולימדו אותנו כבר גדולים, בנגב ייבחן העם בישראל. אז בכבוד השר, פה אנחנו צריכים מצד ימין, מצד ימין, מצד ימין, מצד ימין. פה אנחנו נחיל ככה. אתה השר, נו. בכבוד, רב השר. השר יברך. זה כבר מוכן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו, וציוונו לקבוע מזוזה. מזל וברכה. מזל וברכה. ציון היקר. יאללה, עכשיו ציון. תביאו את שמפניה.